מזל ששותה, תמיד את מנגנת, תמיד שלמה. למדתי ממך המון דברים. אני מאוד אוהבת להתארח אצלך בבית. הנחת, הסדר, ההקשבה לכל ילד, התכלית, לחיות את הרגע. אני אוהבת את זה כל כך. תודה רבה. לימדת אותי המון. תודה שזכיתי להכיר אותך. את אישה מדהימה. פשוט אישה מדהימה. אמא מדהימה. רעיה מדהימה. תודה. אז למדתי ממך על חריצות. להיות רגועה ושלווה. לאהוב את התורה, לאהוב את ארץ ישראל. לאהוב כל יהודי. ואחד הדברים שלמדתי ואני לא ידעתי מזה, זה על הברכה שמברכים כשרואים בתי ישראל ביישובם. על הרצינות, על ההשקעה, על המסירות לבנות, על היצירתיות שלך. כמה קיבלתי בהדרכה שלך, על עוצמה לכל. אישה מיוחדת במינה. זכיתי. וואו, אמונה, 40, מזל טוב. אני רק אתמול נולדתי, ותמיד אבא היה מספר לי איך, כשאני נולדתי, או האמת שנראה לי שזה אימא בעצם, אתה מספר לך, כשאני נולדתי, אז גם את נולדת מחדש, כי היית במיון באותו זמן, חטפת איזושהי אלרגיה חמורה מאוד, ואימא תמיד מספרת איך היית בין חיים למוות, ואני תמיד מתפלא מהדרך שבה את מקבלת את הסיפור הזה של האלרגיות והמחלות והדברים הלא פשוטים בחיים שלך. זה ממש השראה מבחינתי בכלל, איך שאת גדלת וגידלת בית מדהים. האמת שהמון דברים למדתי. למדתי איך מבשלים דברים טובים, ולמדתי איך דואגים לפרטים הקטנים, ואיך זה שלצאת לאיפשהו זה לא רק יאללה עולים לאוטו ונוסעים, אלא צריך לארגן ולחשוב על הפרטים ולדאוג לילדים. למדתי איך להשקיע ולבוא ולהיות, לראות כל דבר עד הסוף. סתם, זה שאת כל כך מסורה וכל כך דואגת לכל מיני דברים, דואגת לילדים שלנו ודואגת למשפחה שלנו. למדתי איך לראות מתמונה גדולה ולראות חזון גדול, לראות איך את מצליחה לבוא ולייצר בית מחלום, כל הפרטים של איפה נמצא חלון ואיפה נמצא שירותים ועוד ועוד, ובסוף לייצר משהו דבר. למדתי את הכיף בלעבוד את העבודה היומיומית, לסדר ולשטוף ולנקות ולחבס ושוב ושוב. וכל לילה לראות אותך יושבת ועובדת על השיעורים למחר והמשימות שקיבלת על עצמך. זהו, תודה. אני מרגישה שלמדתי ממך המון. את כאילו תמיד היית כזה אחותי הגדולה והמוערצת. הייתי מסתכלת עלייך כאילו ככה, והכי גאה בעולם להגיד שאת אחותי ושאני אחותך, וכאילו כשאומרים לי דומה לה, כאילו תמיד זה היה כזה, מה, אני לא רואה את זה, אבל אימא'לה, איזה קשה אתם אומרים, מהממת. וזהו, אני אוהבת אותך מאוד. את בן אדם מיוחד, יש לך לב גדול ורגישות לסביבה שלך. את תמיד שם, ותמיד הכי כיף לי לבוא אליכם. הכנסת אורחים שלכם תמיד מאוד מרגשת אותי. אני אוהבת אותך ואני אוהבת את המשפחה שלך, ואני אוהבת לראות איך אתם מחנכים את הילדים שלכם לראות את הזולת, וגם לכזה תשוקה לידע ולשאול לא יודעת, אני קצת מתרגשת. בכל שנות החברות שלנו זכיתי ללמוד ממך איך להביא את עצמך ב100%, לא להתבייש במי שאת ובמה שיש לך לתת לאחרים. וגם למדתי ממך איך בכל סיטואציה תמיד לבחור לראות את העולם דרך משקפיים ורודות. רוגע, נחת, שיקול דעת ורצון לאיזון, לשלום. אני למדתי ממך הרבה בשיחות שלנו, הייתי שמחה שזה יותר, אבל היום יום.
זהו, באמת אני ממש ממש אוהבת אותך ומעריכה אותך. העין טובה שיש לך למציאות. לא שהכל נהדר במציאות, ויש לך הרבה דברים שהיית רוצה לראות אחרת, אבל את איכשהו חיה איתה בשלום, וביחד עם זה את חיה את השינוי שהיית רוצה לראות בעולם, כמו שמעטמה גנדי אמר. חסרות מחנכות טובות במערכת החינוך, אז את הולכת והופכת למחנכת, ועושה הכל כדי שיהיה לתלמידות שלך מה שהיית רוצה שיהיה לילדים שלך בבית הספר. אם חסר לימוד תורה לנשים, אז את פשוט לומדת תורה. אם חסר מקום לנשים בבית הכנסת, אז את נכנסת באומץ רב לוועדה, ומנסה משם להשפיע, ולא רק להתלונן. וככה זה בחברה, וככה זה במשפחה, ובאמת מצד אחד פועלת המון שינויים, ומצד שני ממשיכה לחיות את החיים לצד המציאות בהבנה שזה מה שקיים, ואנחנו נעשה את הכי טוב שאפשר בתוך זה, ולא להיות ברוגז עם המציאות, אלא באמת לחיות איתה בשלום, ואני מאחלת לי להצליח ללמוד את זה ממך. כשאת נולדת את הפכת את אבא ואותי מזוג עם תינוקת למשפחה, פתאום יש עוד את וחבלה כבר שני אנשים שהקשר ביניהם לא תלוי בתקשורת איתנו. ואת היית תינוקת מתוקה, חייכת מהרגע הראשון שנולדת. בגיל חודשיים התחיל לך האוטופיק דרמטיטיס, ואת שכבת במיטה והתגרדת, וכל האוכל שאכלת, ואת ידעת לאכול יפה מאוד, הלך על האור שלך בעצם, ואת לא גדלת, היית קטנה. את לימדת אותי שתינוק בעצם תלוי באופי של עצמו, וראו את האופי שלך מהרגע שנולדת. חבלה הייתה יונקת 20 דקות בקושי, ואת צ'יק צ'יק צ'ק 3 דקות מכל צד, והיית גומרת את הכל. והאופי הזה שלך שמתמודד עם בעיות של אוטופיק דרמטיטיס, עם בעיות נשימה, לא גרם לך להיות לאיזשהו משהו שלילי מבחינה חברתית, להפך, את היית תמיד ילדה שמחה, תמיד ילדה מצטיינת בכל דבר, תמיד אהובה על כולם, על המשפחה, על החברות. היה בך איזה משהו מאוד שמח שלא נתן לקשיים להפריע לך. ואני חושבת שעד היום את עדיין מאוד מאוד כישרונית, מאוד מוצלחת, מאוד מצליחה במה שאת עושה, ובגיל ההתבגרות בתור נערה ואישה נהיית גם כמובן יפהפייה כמו שכל אחד רואה. ראיית הכלל, האכפתיות שלך, המעורבות החברתית שלך היא ממש ממש מעוררת השראה. אז איזה כיף, ותודה שאת שכנה שלי. שיש אותה, את מבינה. דודה אמונה היקרה, מזל טוב ליום הולדת 40 עד 120 שנים יפות, בריאות, שמחות, מאושרות, יחד עם נחום ועם כל הילדים והילדות המדהימות והמדהימים. מזל טוב, שפע, ברכה והצלחה. שתצליחי בכל אשר תפני. שתמשיכי להיות כזאת חרוצה ומשקיענית, ופשוט תמשיך להיות מה שאת. לאמונה מזל טוב, ליום הולדתך, תזכי לשנים רבות נעימות וטובות, יחד עם כל בני ביתך, משפחתך. הצלחה, סיפוק בעשייה שלך, נחת מהילדים, מהמשפחה. אוהבת אותך המון המון המון, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אוהבת. מזל טוב. מאחל לך שתמשיכי בנחת ובבריאות עם המשפחה, שתזכי לחוות את החיים עוד שנים ארוכות וטובות עם כל המשפחה, ושיהיה לך טוב. ואני מברכת אותך שתשמחי בכל דבר שאת עושה, ותשמחי בכל האנשים שמסביבך, ושתרגישי אהובה תמיד, תמיד תראי את האנשים שאוהבים אותך, שמקיפים אותך. תרגישי את זה תמיד. וכמובן שאני ביניהם. וזהו, הרבה מזל טוב. מזל טוב לדודה אמונה. אני מאחלת לך שבכל מקום שאליו תלכי ובכל דבר שתעשי אותו, תמיד החיים יאירו לך פנים ויחייכו אליי חזרה. שפע של טוב ובריאות והצלחה. שתמשיכי להיות כזאת מורה מדהימה, ושבאמת
ומוערכת, ושתמשיכי להתקדם ולהתפתח, ושתמשיכי להיות כזאת אימא משקיענית, ואישה מיוחדת, ובקיצור באמת את כל השפע והטוב שבעולם. ואני אוהבת אותך מאוד, ויום הולדת שמח. שבאמת תהיה לך שלווה ונחת, ותצליחי בכל הדברים החשובים שאת עושה, ותראי ברכה בעמלך, ותהני עם המשפחה המהממת שלך ועם נחום בבריאות טובה עוד הרבה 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 שנים, וגם איתי. שנזכה להרבה מאוד שנים ביחד, נזכה לשמוח במה שיש לנו, ולא להסתכל על מה שחסר, ולראות איך אנחנו מתקדמים הלאה ומתקרבים גם אחד לשני, וגם דואגים למשפחה שלנו איך שהיא, ומתקרבים לאנשים שאנחנו אוהבים, ורואים איך אנחנו צוברים חברים וצוברים חוויות, ובעזרת השם שיהיה לנו נחת ושמחה רבה, ונהיה מרוצים ממה שיש לנו, ויש לנו פרנסה טובה והרבה בריאות, שכל הילדים שלנו יהיו בריאים, שאת תהיי בריאה ושמחה ומאושרת. וזהו, בעזרת השם שנזכין ונגדל ביחד. במונה שלי אני אוהב אותך מאוד מאוד. שיהיה לך חג סוכות שמח ויום הולדת שמח. אמון, אהובה, המון מזל טוב יקרה. אני רוצה לאחל לך את כל האושר והיופי שיש לעולם הזה להציע. הרבה בריאות, הרבה נחת מהמשפחה המקסימה שלך. ואני מאחלת לנו עוד הרבה שנים יפות של שכנות טובה ויפה. אוהבת אותך. 1, 2, רוץ. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאמונה. מה אתם מאחלים לאמונה? יום הולדת שמח. מזל טוב. 40 שנה זה וואחד תקופה. הספקת לעשות הרבה דברים בחיים. ללמוד, להקים משפחה, לגדל ילדים, להצליח בכל מיני דברים, אבל זה רק ההתחלה. יש עוד הרבה שנים, הרבה לעשות, ושיהיה לך בהצלחה. תצליחי במה שאת עושה, תשמחי במה שאת עושה, ושכולם ישמחו סביבך. שיהיו לך שנים של בריאות, שמחה ואושר. הרבה שנים של שמחה ובריאות, ביחד עם נחום ועם הילדים המקסימים, ושכל מה שתרצי שהשם ימלא את משאלות ליבך לטובה. זכינו בך ובכל המשפחה שלך. מזל.